שלום חברים, בוקר טוב. מה שלומכם? משהו קצר לעניין. שני דברים בעצם שמדי פעם חזרים לעצמם, השאלה הזאת. השאלה הראשונה, למה דווקא מיקרודוזינג של המניטה, ולא מיקרודוזינג של חומוס למשל, לא יודע. אז בדיוק אתמול שמעתי ברדיו את ההרצאה של איזה רב, שיעור של איזה רב, הוא אמר שיהדות לעומת כל דבר אחר, יש לנו מושג כזה לקדש את החומר. זאת אומרת, אם בדעות אחרות יש דעה כזאת שלמשל מעשים יומיומיים של בן אדם, כלומר מעשי חול לחוד ומעשי קדושה לחוד, זאת אומרת שהם טוב, נו, ברור, פחות או יותר. אז אצלנו אין דבר כזה. אצלנו אדר בעבודה שלנו זה להיכנס לתוך הרוטינה, לתוך מעשה יומיומי שלך, מסע ומתן, מה שנקרא. ולקדש אותו, זאת אומרת, לעשות אותו לכבוד השם. והאמניתא, המיקרודוזינג של האמניתא, לעומת כל הדברים אחרים, היא בדיוק פועלת בכיוון הזה גם. היא נותנת לך אפשרות להמשיך בפעולות שלך, היא לא מציעה אותך, לא מרי אדרבה, היא מוסיפה לך ריכוז, מוסיפה לך להיות יותר ענייני ופחות מפוזר בשטח ולא לרחף. והיא נותנת הרבה קואורדינציה גופנית וקואורדינציה מחשבתית. אז בזה היא באמת דמה ליהדות בקטע הזה, ומתאימה ליהדות. ודבר שני, לגבי מינון, הרבה בלבולציה בנושא המינון. באמת זה אינדיבידואלי, ואין חכם כי בעל ניסיון, ואף אחד לא יגיד לך מה המינון שלך. מינון הוא בין 0 ל-3 גרם. אוקיי? משהו בטווח בין 0 ל-3. 85% מהאוכלוסייה משתמשים בגרם אחד, ויש חריגות לכאן ולכאן. ומישהו מרגיש שהוא בהתחלה לקח קצת טורים גבוהים, איך לקח מינון קרוב ל-3, גרם 1.5, 2, יש כאלו, אז מומלץ, ממש אחרי ששמעתם אותי, להריד את המינון, כי אתם תגלו שההשפעה לא פחות טובה. פשוט בהתחלה היא צריכה קצת כוח, האמניתא צריכה קצת כוחות, תגבור כוחות בשביל לפתוח את הסתימות, לעשות אינסטלציה, ואז הכל זורם, שקט אותה, ואז הכל זורם, ומי שלקח מינון נמוך ועדיין נשב באיזה 0.3 ונדע למה לא מרגיש השפעה, אז לעלות מינון. חבר'ה, מינון הוא יכול להשתנות אפילו מיום ליום. וגם מי ש... דרך אגב, יש אנשים שמתבלבלים, הם שמעו איזה הסברים, או ראו איזה הסברים, אנשים שהם שמעו ממני וזכרו רק חלק מההסבר. אז ההסבר שלם, שקט, ההסבר שלם, ההסבר שלם הוא ככה, שהמינון, שאופן הלקיחה הוא גרם אחד בבוקר, זה הכי נפוץ והכי טוב. אבל יש אנשים, כל האנשים שונים, אז יש כאלו שלקים פעמיים ביום. לדעתי זה מפסיד את האפקט של החשמל. כי הגוף מתרגל, ואז אין לך בדיוק את הכוחות הנפשיות בשביל להחליט החלטות, כי אמנם ההשפעה הרפואתית קיימת, אבל ההשפעה החשמלית פחות. אז ואנחנו צריכים את הדלק לנשמה כדי להשתנות. בהשפעה של מיקרודוזינג אנשים משנים את דרכיהם ושווים מדרכם הרעים.
וטוב, שאלה, זהו, הבטחתי שזה יהיה קצר, אז ברכה והצלחה, יום טוב חברים, דברו איתי.